אולי אתה בכלל צריך להגיע לשם, אולי בכלל ברחת ואתה בכלל צריך לחזור למקום אחר. אני לא מבין באופן מוכרח. לא, מהצד שאתה לא בטוח שאתה בכלל אמור להיות פה, אז אתה לא יכול לפחד למות, כמו אולי זה יותר טוב, אולי בטעות הגעתי לפה. אולי החזירו אותי לאיפה שהייתי צריך להיות קודם. לא, אני לא מבין את ה... זה הבנו, אבל מהצד הזה אתה לא יכול לפחד למות. בסדר, אבל זה לא... בסדר, נכון. נכון. עכשיו יש את הצד השני, זה משפטר. צד שני, יש לי... מה אתה מבין? מה אתה עושה פה באמת? שאני צריך לחיות וזה וזה, נכון? לפני הזה, אני זוכר לך עוד מה שיש לי, זה משהו שאני כאילו... אני מרגיש שאני שלי נלחם על עצמו. אני מרגיש שכאילו... אולי הוא לא נלחם על עצמו, אתה מטה את עצמך, אולי אתה עושה כאילו, כאילו נעים לך להגיד מה, עזוב מה, לא נעים, אם לא ילחם על עצמי, מה אני אעשה כל היום? זה גם אפשר. אבל לא, לעצמי לא נלחם, עזוב, אני לא מעניין כלום, טוב, בוא נגיד שנלחם על עצמי. לא, אבל אני, ככה לפחות אני חובר את זה הרי, שאני כאילו, פחד זה עלה, כמו שאמרת, כאילו, אני שלי, שאני מזדהה את כל כך כנראה לצורה כל דבר אחר, פחד זה עלה, מה זה, כאילו, מה, ואותך בחיים, מיד לעשות עוד חלק ועוד חלק. זה איזשהו מצב של צלמות? יכול להיות, מעקב. יכול להיות שאחיו הוא לא מסכים. לא מעקב הפיזי, נניח ירדים אותך, לא יחד לך כלום, אז רק תראה שאוכלים אותך לאט לאט. נניח, מה אכפת לי? נניח. אם הוא לא חווה את הכאב, אין לו גם כאב נפשי. חווה שאתה לאט לאט... אם אין לו כאב נפשי. יהיה עם פחות חלקים, אני אומר כאן. זה אכפת לי, אם אני רואה, בסדר, מה, שכמו כאילו... לא, יכול להיות שיהיה לך כאב נפשי מהידיעה שאתה הולך לא להיות כאן בכלל. לא, אבל... גם הרגע, גם עכשיו הוא במצב הזה, כי כל יום הוא הולך למצב שהוא הולך למות, זה אותו דבר, זה לא שונה. לא, אבל... אם אתה אומר לי שאני שלך נשאר מבחינה לנצח, נניח, אם הוא נשאר, אתה יודע שאם הוא נשאר זה יכול להיות יותר גבוה. אבל אתה גם סובל לנצח. זה גם אפשרות, אבל אני שאני מדוחה... אם הוא לא נשאר, מה אכפת לך אם הוא לא נשאר? אתם נסירים את כל הפרדים שלך. כי אני מזדהה איתו. אני לא מבין כאילו... לא, תקשיב, אתה לא מזדהה איתו, אתה מזדהה עם ההוא שלא קיים, שאומר אני בזה שאני לא קיים. לא, אתה לא מזדהה עם זה, כרגע אתה לא רוצה להיות קיים, כי אתה מזדהה איתו, עם מי אתה מזדהה איתו? אתה כאילו אומר, ואם אני לא קיים, אולי כזה שלא קיים אני רוצה להיות קיים. אתה מזדהה. אתה אומר, אני מזדהה עם העני הקיים. אפילו. אתה כאילו בחור קונספירטיבי. אתה כאילו אומר, אני אעלם, ואז כשאני אעלם, אני רוצה להיות קיים. אבל אתה נעלמת. אתה לא יכול יותר לרצות להיות קיים. אני מבין את זה. זה מפחיד אותי. למה? כי אתה אומר, ואולי זה רע. אתה יודע למה? אני אסביר למה. כי היא הידיעה השליטה. אולי אני מפספס משהו. היא הידיעה השליטה, אולי אני מפספס משהו, לא יודע. מפספס משהו, מה קרה? אחר כך אין מי שיתלונן. אני אסביר לך משהו, זה לא משנה מה אני אדבר. בסופו של דבר, בן אדם צריך לחוות את זה. עכשיו, בן אדם צריך לחוות את זה. עכשיו, איך אנחנו יודעים, עכשיו, גם אנשים שמתו מוות קליני לדוגמה, הם נגיד עדיין מפחדים למות. עובדה שביום יום אחר כך הם נמנעים מהמוות בעיקרון, אוקיי? שזה מעניין. ולמה מפחדים מהמוות? כי הם לא באמת, כי הם אומרים שמתנו אלה שסיפרו שהיה להם טוב, שמתנו עלינו אור וזה וזה. אבל אולי אחרי האור, אולי האור מחייך אליך פנים ואחר כך פתאום נופך לחושך. מה אתה יודע מה הולך לקרות אחר כך? יש בזה, עכשיו עלה לי פתאום פק. כאילו פאק כזה חזרת אותי שאני אומר, כאילו יש פה איזה סוג של היגיון. תקשיב. כאילו אם אני לא יודע, אני לא אפחיד לדמות. הכי בעולם זה להרגיש רע, בפשיטות. רגע, שנייה, אתה להגיד משהו. אם אני לא אפחיד לדמות... אתה לא תסלח שלך. לא, אם אני לא אפחיד לדמות, אני אגיע למות יותר מהר. לא נכון. בוא עכשיו נסביר למה מי שלא אפחיד לדמות, תגיע למות יותר לאט. למה? אני אסביר למה. לא, אני אסביר אותך. אתה מתקדם למוות הרבה יותר מהר, כי אתה מתאמץ המון. אתה המון מתאמץ לחיות, ובזה בעצם אתה הורס לעצמך את החיים. יכול להיות שאם לא היית מפחד למות, היית אומר, בסדר, אז אני אמות. ועכשיו, כאילו, היית חי בצורה הרבה יותר בסיסית. אני רעב, אני אוכל, לא רעב, לא אוכל. זה בסיסי. לא מפחד למות. לא צריך מעכשיו לעבוד כל כך קשה כדי לחסוך לפנסיה כדי שאני לא אמות. שאני לא אמות בגיל 70, שאני אמות בגיל 80, לא יודע, אבל מה יקרה? לא מתוך פחד לעבוד. לא מפחד למות, כן, לא מפחד למות.
לאכול, אני רוצה לאכול, אני אוכל, לא רוצה לאכול. עכשיו, מה היה קורה? רוב הסוגים שהיית מעריך ימים בכלל. למה יכול להיות שהיית מעריך ימים? כי היית פחות בלחץ, לא היית רב עם לקוחות, לא היית רב עם אנשים, לא היית צריך לקום בשעה מסוימת. היית מוצא לך איזה הוסטל, איזה מקום, איזה פינה. כן, אבל אם הייתי באמת... למה הומלסים מתים יותר צעירים? אבל אם באמת לא תפחד למות. כאילו, אז... אם גם לא היית מת. מה הסיבה? אם לא היית מפחד בשביל שלמות, לא היית קיים. זהו, אבל זה מה שאני אומר. שאלה, מה הגדרה של למות בכלל? לא, מה אתה בא למר בזה? לא, אני אמרתי על למות פיזי, אמרתי לך, זה לא על למות פיזי. מה אתה בא למר? אני אמרתי שלא לא משנה. אני שלי, אתה לא מפחד למות. אתה פשוט רוצה לחיות. זה משהו הרבה יותר טוב, לא? אשר עשית אותו דבר, אבל למה אני רוצה לחיות? זה לא בכלל כי אתה מפחד, עכשיו תסתכלו. בן אדם חושב שהוא מפחד למות, בן אדם רוצה לחיות, ואז הוא אינסטנקטיבית קופץ לו, אם אני רוצה לחיות, כנראה שאני מפחד למות. לא, יכול להיות שאני לא מפחד למות, ואני גם רוצה לחיות. כאילו, יכול להיות שזה מושלם, ואף על פי כן אני רוצה לשנות. וגם יכול להיות שזה הכי גרוע, ואף על פי כן אתה חושב שזה מושלם, גם זה יכול להיות. קיצור, למות את רומא ולא מות. בקיצור, אין קיצור. עכשיו בוא נסכם את זה בעוד משפט אחד. תקשיב, הוא מאוד פשוט. מצד אחד אפשר להאמין לי, מצד אחד אפשר לא להאמין לי. מי שרוצה להאמין לי, שאמין לי. מי שלא רוצה, שלא להאמין. הבנו?